ברוכים הבאים למדור תוכניות מובנות ולימודי תעודה. הבית לסטודנטים וסטודנטיות שמעוניינים לרכוש השכלה גבוהה במגוון תחומי דעת, כמו מנהל עסקים, משאבי אנוש, כלכלה, נדל"ן ושמאות מקרקעין. אצלנו, במדור התוכניות מובנות, ניתן למצוא שלל תוכניות לימודים לתואר ראשון, המשלבות בין רכישת ידע אקדמי גבוה לכלים פרקטיים ומעשיים אשר יעזרו לכם להשתלב בצורה קלה בעולם התעסוקה. זאת על ידי סגל אקדמי מוביל בתחומו יחד עם מעטפת מנהלית צמודה אשר תלווה אתכם לאורך כל תקופת הלימודים עד קבלת הזכאות לתואר. תוכניות הלימודים שלנו הן מובנות, בנות שנתיים בלבד, ומאפשרות לאנשים עובדים לשלב בין לימודים לבין פרנסה וחיי משפחה. זאת על ידי לימודים היברידיים ולימודים בימים ושעות נוחים יותר. ועכשיו הגיע הזמן להכיר על קצה המזלג את נבחרת הבוגרים שלנו מהתוכניות השונות. היי, אני גיא, בוגר תואר ראשון, תוכנית רום בר אילן, שמאות מקרקעין ונדל"ן. היום אני עובד במשרד שמאות מקרקעין ובין המובילים בארץ. נעים מאוד, אני עמרי סדון, סטודנט שנה רביעית בתוכנית חכם, כרגע בלימודי השלמה לקראת מבחני המועצה של בר אילן. היום אני עובד ברשות המיסים אזור השרון, במחלקת הביקורת. שלום, אני אור עזר, בוגרת תוכנית יהלום, תואר ראשון במנהל עסקים, כלכלה ומשאבי אנוש. כיום עובדת בחברת ביץ'באם, חברת גיימינג בתחום הלייב-אופס. אני דורון דואק, מראשון לציון. למדתי פה תואר משולב של מדעי המדינה ומדעי החברה. עובד בחברת טרייד קפיטל הולדינג בקפריסין. שמי עדי, אני בוגרת של תוכנית אינשופי, תואר בניהול ומשאבי אנוש בשנתיים. אני עובדת בתור מגייסת מהשנה הראשונה בתואר. אהלן, אני אסיה ואני בוגרת תוכנית החץ. כיום אני עובדת כיועצת קליטה במשרד הקליטה והעלייה. שלום, שמי יעקב ססונקר, למדתי בתוכנית חץ. אני עובד בחברה המרכזית למשקאות הידועה יותר כקוקה קולה. אני מנתח מערכות ומפתח מערכות מידע ניהוליות בחברה. היי, אני דניאל, בוגרת תוכנית ינשופים, תואר ראשון במשאבי אנוש וניהול, והיום אני עובדת בעמותת נגישות ישראל בתור מנהלת פרויקטים בתחום ההדרכה. היתרון הגדול של תוכנית יהלום הוא שהוא גם מעמיק והוא גם מרוכז. אפשר ללמוד הרבה תחומים במעט זמן. היתרון הכי גדול של התוכנית זה שהוא משלב בין אנשים צעירים לאנשים מבוגרים. החיבור בין שני העולמות האלה תורם לשני הצדדים. לדעתי, תוכנית חכם מאפשרת לנו גם לשלב חיי עבודה, גם לשלב חיי משפחה וגם לשלב חיי חברה, ועם כל זה גם לעבור את התואר בהצלחה. ממליצה בחום. אחד הקורסים שתרם לי במיוחד זה סמינריון כלכלה פוליטית של דוקטור אבי בר. כאחד שעובד בחברת פיננסים, הנושא של כלכלה פוליטית הוא מאוד רלוונטי עבורי. המרצה שהשפיעה לי בתואר זה פרופסור רחל אלתרמן, שלימדה אותי את הקורס מבוא לתכנון עירוני, ובזכותה המשכתי לתואר שני פה בבר אילן. קורס שתרם לי במיוחד זה הסמינריון משאבי אנוש עם דוקטור אלה קורן. אנחנו עשינו עבודה לשילוב אנשים עם מוגבלות בשוק העבודה, וזה באמת מה שאני עושה היום. חוץ מהלימודים בתואר, התואר העניק לי חברים שאיתם אני בקשר עד היום, שאני מרגיש פתוח להתייעץ איתם על כל דבר ועניין. עוזרים בטירוף, אם זה להעלות סיכומים, אם זה לפני מבחנים, היו חבר'ה שממש העלו זום מטעם עצמם. אני שילדתי והיה לי ככה קשה אחרי הלידה, כולם התגייסו לעזור לי ולתת לי סיכומים. התואר באמת נתן לי שלוש מתנות שמאוד קרובות לליבי, שלוש חברות שהן עד היום איתי. במהלך התואר רכשתי הרבה חברים לחיים, למדנו ביחד, סיכמנו ביחד, וכנראה אנחנו גם נעבוד ביחד בפירמות הגדולות במשק. כשהייתי מפי בחיל חינוך, חיפשתי תואר שיוכל להשתלב עם המסגרת הצבאית. התואר ביהלום קלה בול לצרכים שהייתי צריכה, ועוד לסיים את זה בשנתיים, אין מושלם מזה. תוך כדי התואר החלטתי לעבוד בתור מגייסת בחברת השמה, אז אפשר לשלב לימודים ועבודה עם התואר הזה. תוך כדי התואר הראשון אני הצלחתי לשלב המון דברים. קודם כל הייתי עוזרת מנהל פרויקט בתעשייה אווירית, וגם בזמן התואר הראשון הצלחתי לצאת לחילופי סטודנטים לגרמניה.